זה השם הנוסף שלי. צלב האדום, נכון, פורסם לאחרונה סרטון שלו, ואמרתם על הכיכר, המדינה היום עוצרת, מדינת ישראל עוצרת. Yes. So this is the time to celebrate. Yeah. Thank you very much, everyone. It's a great time. Thank you. How do you feel? Excited, very excited. We are waiting for them and to come back to our lives. Thank you. לא לעקוב אחרי הרכבים, ולא לצלם, ולא לספר, כביכול... שלום לך. איך אתה מרגיש? וילך על הרגליים וידבר, וזה מה שהוא עשה בזמן שהבן שלו היה בשבי, כולל לרגע הזה, שיכל לדבר בדבר. שמאוד רוצים להראות את נוכחותם. שחר. ומראים מי מנהל את האירוע. בסוף השעה של החידון. תגידו, אפשר לוותר על החשובות? אני רוצה להביא לי? בסדר.